וזה מראה לך שזה פחות קשור למצב סובייקטיבי, במה אני עובד, מה הטייטל שלי, כמה אני מרוויח. אני לא אומר שהדברים האלה בעולם המטריאליסטי לא חשובים, הם מאוד חשובים, הם משרתים המון דברים, תחושת ערך עצמי, תחושת הגשמה, כסף, אני לא איזה אנרכיסט שחושב שאנחנו לא צריכים כסף, בסדר? עדיף מה שנקרא להיות עשיר ובריא מאשר אני וחולה, זה ברור לכולנו, בסדר? אבל בסופו של דבר, הרבה מתחושת הרווחה וסביבות הרצון שלנו מהחיים, היא עוברת דרך עבודה פנימית, וחשוב מאוד להבין את זה ולרוץ בשני המסלולים האלה במקביל. ככה אני רואה את החיים. ברוכים וברוכות הבאים לפרק רביעי במגדל אור. היום אנחנו עם גיא קצוביץ'. הולכת להיות שיחה מאוד מאוד מעניינת על עולם הסטארט-אפים, סטארט-אפיסטים, שוק העבודה, יזמות, מה לא, נראה לי. בוא נראה על מה נדבר. כן. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. בסדר. אבל כן. אספר כמה מילים עליי. כן. גיא 36 מתל אביב. אני משקיע הון סיכון ויוצר תוכן. אני שותף מייסד בפיוז'ן, שזה פלטפורמת השקעות לסטארט-אפים בשלבי הפרסיד. השקענו בשש שנים האחרונות במעל ל100 השקעות. אנחנו כנראה אחד מגופי ההשקעה הפעילים בישראל לסטארט-אפים. מעבר לזה אני יוצר תוכן, יש לי 2 פודקאסטים. אני מאוד אוהב את הפורמט, אז תודה רבה שהזמנת, וממש כיף וכבוד להיות כאן בסט הקלטה המהמם הזה. אנשים, מי שמאזין לא רואה, אבל יש פה צמחים ותאורה, וממש ממש כיף. אז אני מנחה 2 פודקאסטים, אחד נקרא עוד פודקאסט לסטארט-אפים, שהוא פודקאסט כשמו כן הוא, על יזמות והשקעות, 300 פרקים, 3 מיליון האזנות, ועוד פודקאסט שיצאנו לדרך איתו בתחילת השנה, שנקרא אופטימייזר על צמיחה אישית, ושם אני מראיין מומחים בתחומם, על כל מיני היבטים בצמיחה אישית. זהו, ברקע שלי אני בא מעולמות של תקשורת ועיתונות, אני מניח שגם נדבר על זה, וגם עשייה חברתית, הקמת עמותות, הקמת פלטפורמות, בכל מה שקשור לעשייה חברתית. ניגע בזה קצת, אני מניח, בתוך הפרק. זהו, תודה רבה שהזמנת, מתרגש להיות פה. יאללה, בוא נתחיל. יאללה. יש המון יזמים וסטארט-אפיסטים. נכון. מה האקס פקטור שאתה מחפש? כי אתה אומר, אוקיי, משלב לשוני גבוה וקריזמה, ולאו דווקא ניסיון, לאו דווקא אקדמיה, אבל עדיין יש איזשהו אזור אפור שאפשר ליפול בו. איך אתה יודע להסתכל על בן אדם ולהגיד, אני שם עליו, אני נותן בו את האמון שלי? קודם כל צריך להיות כנים, וכל פעם כשאני מדבר על הון סיכון, בין אם זה בפודקאסטים או בשיחות מקצועיות ליזמים ומשקיעים, ובין אם זה בפודקאסטים שהם או בשיחות יותר רחבות, צריך להגיד שהון סיכון, השקעה בסטארט-אפים, זה מקצוע שסטטיסטית הוא מקצוע שאנשים שעוסקים בו נכשלים. היה לא מזמן דוח של חברה שנקראת פיצ'בוק, שסקרה 800 משקיעי הון סיכון, קרנות הון סיכון שמשקיעות בסטארט-אפים, הראתה שבערך 10%, גרוסו מודו, הראו ביצועים עוטפים על שוק ההון. זה אומר שהיה עדיף לשים שם את הכסף מאשר בבורסה או בנדלן. וזה אומר שרוב משקיעי הון סיכון לא מקשיבים את ההבטחות המצופות מהם. אז כשאת באה ומראיינת את משקיעי הון סיכון כמוני, צריך להגיד גם אני משקיע הון סיכון, אני אומר את זה בענווה, ויש סיכוי טוב שבעוד 10 או 15 שנים נסתכל על התוצאות ונראה שהם לא extraordinary. אני כמובן מקווה אחרת, מבטיח אחרת למשקיעים שלי ועושה את כל המאמץ כדי שזה יקרה. יש לי conviction גבוה בעצמי, כי גם אני מושקע בקרן שלי, אז שמתי שם כסף, אז אני מקווה שזה יצליח, אבל צריך להגיד שיש סטטיסטיקה, וכמו בזוגיות, נכון, ש50% מתגרשים, וכל השאר או אומללים או בוגדים, אבל לא, אנחנו נהיה מאושרים לנצח, אז אותו דבר יש לנו איזה הטיית אישוש, הטיית אישרור כזו כלפי עצמנו. אז זה לגבי ההשקעות באופן כללי, וזה עונה על החלק הראשון של השאלה שלך, של איך מוצאים. רוב המשקיעים חושבים שהם מוצאים, אפרופו תחושת בטן, אבל לא מוצאים. בסדר? אנחנו בסוף מסתכלים בעיקר על הצוות. אני חושב שרוב המשקיעים ייתנו את התשובה הזו, ומחפשים, כמו שאמרת, איכויות אנושיות. אם אני היום פוגשת סטארט-אפיסט או יזם שעומד מולי, ויש התנגשות ערכים מאוד בסיסית. אני יכולה להגיד לך בתור בעלת עסק או מנהלת לקוחות, לפעמים אני פוגשת לקוח שהוא נראה לי מיזוגן או שוביניסט, ואני אומרת, אני איתו לא אוכל לעבוד, או אני איתו, עכשיו יש כל מיני דברים, אתה דיברת קצת על המטה, ועל ההתנהלות ועל הכוס מים. יש משהו שהוא אצלך. אם אני אשקיע במישהו שיש לו... אתה אומר, הוא מדבר איתי, אבל אני לא יכול לתת, כאילו, אין לזה מקום בעולם הערכים שלי. אז אני חושב שצריך להפריד, אני חושב גם כאן, אפרופו שיחה על תודעה, אני חושב שצריך להפריד בין ערכים לווייבים, וגם למה אנחנו קוראים ערכים, בסדר? אז אני שנייה אפרק את זה, ואני אענה. קודם כל התשובה הישירה היא כן, ברור שיש אנשים
שאנחנו לא נשקיע בהם, קודם כל כי הם לא מספיק טובים, או השוק לא מספיק טוב, או המוצר, זה ברור. דבר שני, אנחנו משתדלים מאוד, לפעמים אנחנו מפספסים כמו כולם, אבל ברוב המקרים, 99.9% מהמקרים, אנחנו, we don't invest in assholes, בסדר? כאילו, אני לא רוצה לעבוד עם אנשים לא נחמדים, אנחנו בפיוז'ן נותנים צ'ק ראשון של $150,000 ותוכנית מאוד מעמיקה לכל יזם שמקבל מאיתנו צ'ק, ועובדים בצורה מאוד אינטנסיבית עם היזמת והיזם. אז אני לא רוצה להגיע למצב שבו אני עובד מאוד צמוד עם מישהו שאני לא מתחבר אליו כפרסונה, כבן אנוש, שלא בא ללמוד, שלא בא לעבוד איתי ביחד וכדומה. זה בגדול, ואני שמח להגיד שרוב הזמן, אם לא כל הזמן, יוצא לנו ממש טוב. אז זה בצד הזה. לגבי הערכים, אני חושב שצריך להפריד בין ערכים לעמדות, בסדר? יש לנו יזמים, בואו נדבר על נושא רגיש, בסדר? לכאורה או לא, המהפכה או הרפורמה השיפוטית שמדברים עליה, בסדר? יש לנו יזמים, יש לנו היום 100 צוותים שהשקענו בהם, 250 פאונדרים. יש לנו יזמים שבעד מאוד, ויש לנו יזמים שמאוד נגד. זה לא משפיע, וגם בדיעבד לא היה משפיע על ההחלטה. אני חושב שזה בסדר להחזיק בשתי העמדות, גם אם פוגשות שני אנשים במצב מאוד רגיש, ואני מבין את תרחישי האימים של שני הצדדים, ודעתי, מה שנקרא, לא שמורה לי, אני הרבה פעמים אומר אותה פומבי, שהמצב הוא מאוד מורכב וכדומה, ואין, זה מה שנקרא, לא קטגורי לכאן או לכאן. אני אומר, זה לא יגרום לי להשקיע או לא להשקיע ביזם, עמדה פוליטית, למשל, או תפיסת עולם, דתית, בסדר? או לאומית. אני חושב שכשזה כן מגיע לערכים, בואי נגדיר ביחד מה זה ערכים, בסדר? חופש זה ערך, להיות בן אדם זה ערך, נכון? אז אם יש מישהו שהוא not nice, גם אם הוא מגדיר את עצמו כליברלי ברמה הפוליטית, בסדר? ומשתייך לתל אביבים הליברלים הטובים, וכולנו מכירים כאלה, אז כנראה שאני לא אשקיע בו, וזה לא קשור בכלל למוצאו האתני או הלאומי. לקח אותי למקום מאוד פוליטי נפיץ, אבל... בבקשה. אבל זה פשוט מעניין אותי ברמה האישית. בטח. מה אני עושה עם מתנחלים, התנחלויות, כאילו כל מיני BDSים מהעולם ברמת ההשקעות, שאני אומרת, אוקיי, אני עכשיו, יש לי פיץ של מתנחל, והוא באג'נדה שלו. אז אני לא יודע מה העמדות שלך, אני חושב אני מביאה את זה בחשבון בשיקול, או בכלל לא, מדברת פה נטו מספרים. לנו יצא להשקיע, גם באנשים שגרים, קראת לזה מתנחל, זה הכל עניין של שימוש של שפה, ושוב, אני חושב שפעם, לפחות היסטורית, הייתי יותר שמאל מרכז, אפילו שמאל ממש, וככל שהזמן עובר, אני מרגיש שהמפה הפוליטית זזה לי שמאלה, אז אני היום סוג של מרכז ימין, אבל מה שנקרא, לא הצבעתי למשפלגת השלטון, אז כל אחד יכול להסיק למי הצבעתי, כנראה יותר המרכז כזה, אז אני רק אומר, שנייה, מתנחלים, אנחנו השקענו באנשים שגרים מחוץ לקו הירוק, אני חושב שבסוף, אפרופו מטה, אפשר לעלות קומה למעלה ולהגיד, מי קבע שזה המשקל המרכזי שאת שמה על מה שבן אדם זה? אפשר גם לקבוע לפי, אני לא בא להעמית מהטיעון, אבל אני בא ואומר, אז אני יכול לשאול סט של שאלות גם על מה הוא אוכל. אני רוב חיי צמחוני, אז אני לא אשקיע במישהו שאוכל בשר, או שהוא כתוגן, לא יודע, סתם זרקתי. אני חושבת שאנחנו כאילו, המילה פלורליזם, אז יש לה... יותר קל לי להיות פלורליסטית במה הוא אוכל, הפוליטיקה מעוררת בי כנראה הרבה יותר רגש, וברוב האנשים, מצב חברתי, אפליה, מיעוטים, מעוררים בנו הרבה יותר רגש, אבל אני מקבלת את התשובה שלך שזה לא מוטיבטור, וזה לא איזשהו מניע לכאן או לכאן, זה משהו שהוא... זה מוטיבטור, אם אני אזהה מישהו, וזה האנשים שאנחנו מאוד אוהבים להשקיע בהם, או מישהי שהם אוכלוסייה מה שנקרא, בואו נגיד את זה פשוט, בסדר, בלי עכשיו איזה, שהם אנדרדוג, ולמרות היותם אנדרדוג, הם ייצרו לעצמם מסלול, לאו דווקא ליניארי של התקדמות וצמיחה כנגד כל הסיכויים, מבחינתי אפרופו מטה, זה מראה הרבה על תכונות האישיות שלהם, ועל היכולת שלהם to overcome obstacles, להתגבר על אתגרים, ומבחינתי זה ולידציה מאוד מאוד חיובית, בסדר? במובן הזה להפך, אני מחפש את הסיגנלים האלה בתוך מסע החיים, ומבין שמסע החיים הוא הרבה פעמים, אגב, צריך להגיד את זה, הוא נסיבתי, הוא קונטקסטואלי, אנחנו מאמצים את הדעות של חברים שלנו, ושל אנשים שגדלנו, ושל מה ששמענו, ושל מה שמגניב ומקובל. זאת אומרת, זה מה שנקרא, גם הדעות, יש אבולוציה של דעות, יש אבולוציה של רעיונות, והיום יש רעיונות מסוימים שמאוד מקובלים, בעוד 10 שנים יהיו רעיונות אחרים, ולפני 10 שנים, ואנחנו נחזיק ברעיונות האלה והם ישתנו, ונסביר לעצמנו למה הם הרעיונות שמייצגים את סט הערכים שלנו. אני במובן הזה מחפש יותר אנשים שמבינים את זה ולוקחים את זה פחות ברצינות, מאשר אנשים שנצמדים ונותנים את יודעת, לעצמם להתנהל סביב איזה ערך אחד עליון. אתה מדבר הרבה על השבט. כן.
ועל המעגלים. כן. ואפרופו איך שפתחנו עם השיח על הכשרה, ניסיון, אקדמיה, הזדמנויות, אתה מדבר על השבט הדיגיטלי, נכון. ועל הישויות הדיגיטליות. תרחיב על זה טיפה, כי יש לי שאלה בנושא הזה. אני חושב שבסוף מאזינים לפודקאסט הזה, את ואני מדברים, זה הכל תמיד עלינו. ובסוף אני חושב שמה שצריך להבין זה שאנחנו, יש לנו חלק, אני אומר את זה לא בצניעות מעושה, אני אומר את זה בכוונה, יש לנו חלק מאוד קטן מהאחריות, לא מהאחריות, מהשליטה. אחריות יש לנו, אבל אין לנו הרבה מהשליטה על מה שקורה לנו. והרבה מהדברים קורים לנו, וקורים בזכות או בגלל הזדמנויות, מעשים, תרחישים שהם חיצוניים לנו. והרבה מזה קשור בסביבה שאנחנו מקיפים את עצמנו בה. החברים שלנו, הקולגות שלנו, המשפחה, האנשים, שהדפוסים, תכונות האישיות, ההרגלים, המעשים, הטייטלים, המטריאליזם שלהם, והרוחניות שלהם משפיעה עלינו. ויש מחקרים שלמים בעולם הפסיכולוגיה שמראה שאם יש מישהו ברשת שלך שהוא מאוד מוצלח או מאוד עשיר, או עם בעיות בריאות, או עם משקל עודף, או לא משנה, או בדיכאון, הדבר הזה משרשר, אפילו אם את לא מכירה את הבן אדם הזה, אלא רק מכירה מישהו דרכו, ומגדיל את הסיכויים שלך להיות כזו בעשרות אחוזים. אז החברה והסביבה שלנו משנה, ויש חשיבות להיות כל הזמן ערים לבמה אנחנו מקיפים את עצמנו. זה יכול גם להיכנס למיקרו, לחדשות שאנחנו צורכים, לסוג הנוטיפיקציות שלנו, לאיפה אנחנו גרים, והאם אנחנו גרים בבית מואר ועם צמחייה יפה, או בחדר סטודיו סגור במרתף, במקום חשוך, בשכונה אפלולית ואפרורית. בסדר? הדברים האלה מאוד משפיעים על ה-well-being שלנו, לאורך זמן גם, כי הם מובילים לפעולות שמשפיעות לאורך זמן. אז החשיבות של השבט היא אדירה, גם ברמה הקונספטואלית מחקרית וגם ברמה המעשית. זאת אומרת, האנשים שסביבנו תומכים בנו, גם כשרע, ומהווים איזשהו משענת. ואנחנו יכולים, צריך שיהיה לנו אנשים שאנחנו מסוגלים לבוא ולהיות חשופים איתם ולהתייעץ איתם, בין אם זה בכלי טיפולי מסוים, כמו מטפל או קבוצה, בסדר? ובין אם זה פשוט חברים טובים או קולגות שאנחנו איתם ביחסים קרובים. ומהצד השני, בכל מה שקשור לקריירה והזדמנויות, רוב ההזדמנויות הטובות שלי לפחות, במסלול קריירה שלי, וזה מה שדיברתי עליו בפודקאסט של כשיהיה גדול, באו ויצרו לי את המסלול הלא ליניארי, בגלל ששמרתי על שבט סביבי, שכל פעם בא ואמר, גיא, הנה הזדמנות בשבילך פה. בוא אולי תנסה את זה, אולי תעשה את זה, וכמובן, צריך מזל וצריך להיות טוב במה שאתה עושה, וקפצתי ואמרתי כן, וקרה מה שקרה. אז אפרופו העולם הדיגיטלי. שאנחנו מתעסקים בו לא מעט, והישויות הדיגיטליות, והפרופילים שכל אחד מאיתנו מתחזק, שפוגשים את השבט, ואת היכולת לפתוח הזדמנויות. כן. מה ה-know-how על הדבר הזה? שפשוט חייבים להתחיל להתעסק בזה, ולהתעסק בזה אתמול, כי כשאתם בונים לעצמכם ברנד דיגיטלי, צריך להבין, לכולנו, אנחנו עכשיו יושבים ומאזינים לפודקאסט הזה, את ואני מדברים, יש לנו ישות דיגיטלית, זה ליטרלי מראה שחורה, בסדר? פרופיל פייסבוק, טוויטר, טיק טוק וכדומה, שאנחנו מיוצגים בו, אבל אנחנו לא הוא. בסדר? ויש שם איזשהו ייצוג שלנו, וברור לכולנו, ולא צריך לעשות על זה שיחה, על זה שזה לא אמיתי, ויש לזה השלכות על זה שזה לא אמיתי, ואסור לטעות לרגע שזה אמיתי. החיים קורים כאן ועכשיו, ואם מישהו לא עשה לנו לייק, זה לא באמת אומר שאנחנו לא אהובים. אבל ברור לגמרי שאם אנחנו מסתכלים על זה בצורה אופרציונלית, אז אפשר להשתמש בדברים האלה לטובתנו, בצורה מעשית, בסדר? ובהקשר הזה, אני מאוד מאוד ממליץ להבין איזה ברנד אתם רוצים לבנות באופן דיגיטלי, איך הוא אמור לשרת אתכם מול קהל היעד שלכם. חברים, קולגות, מעגל שני ושלישי של קולגות פוטנציאלי, זה יכול להגיע לעשרות ומאות אלפי אנשים לאורך זמן, בסדר? ואיזה סוג של תוכן אתם רוצים לייצר. וממליץ לבנות את הברנד הזה אתמול, כי אתם לא יודעים איך הוא ישרת אתכם מחר. מה שנקרא, every company is a media company, וכל אחד מאיתנו הוא החברה בעם של עצמו היום, לכולנו יש ישויות, הישויות האלה מייצגות אותנו, אם נבנה וננהל את הנכסים האלה בצורה נכונה, אפשר לעשות את זה היום עם אפס משאבים, זה יכול לייצר לנו הזדמנויות ולייצר לנו בידול. כשאתה פוגש אותי, או פוגש יזמים, אתה עושה חיפוש ברשת לרוב כן, לרוב כן. ואני אספר, לי יש אינסטגרם, הוא מאוד פעיל, אבל הוא עוסק בעיקר בי, עושה ספורט, בבת שלי, ואני כמעט ולא מדברת על עבודה, זה מאוד מביך אותי. גם את הפודקאסט הזה, לפעמים אני מעלה שם טיזרים או דברים כאלה, אבל אני משתדלת לתת על זה טייק הומוריסטי, כאילו מהמקום של, אני מודעת לכמה שזה, זה מביך אותי.
זה לא נעים לך, אז את לועגת על זה קצת כשאת מעלה את זה. לגמרי. אני מסתלבטת על זה. כדי להגיד אני מעלה, אבל אני יודעת שזה מביך שאני מעלה. אני שמתי את זה פה, אני מרימה לעצמי, אבל תראו גם שזה לא, שאני גם צוחקת על זה, כי זה באמת... איך אתה מסתכל על ישויות דיגיטליות כאלה מהצד, או איפה... הכנסתי לאינסטגרם שלך. כן. איפה אתה מנסה לבנות דמות כזאת, או מה אתה מוצא בדמויות בחוץ שאתה חושב שהן עושות את זה טוב? אז אני כל הזמן מסתכל גם על גורמים בעולמות הטק וגם על יוצרי תוכן, ויש מגוון שמות אפשר אחרי זה לעשות רשימה של אנשים שאני עוקב ונהנה. אני בעיקר נהנה מתכנים מעמיקים, בסדר? מחבר'ה שיורדים לעומק. אני פחות עוקב אחרי אנשים וגם פחות עוקב תדיר ונהנה מהתוכן של אנשים שמעלים סטוריס ספורדים כאלה של הנה פה אני אוכל עוגה, הנה פה אני זה. למרות שגם אני חותם מזה לפעמים, וזה בסדר, אני אנושי. סליחה, זה הגיוני. אני כן אגיד שזה מעניין מה שאמרת, כי אני שומע את זה, ואני רוצה להגיד שאני מסתכל על זה בדיוק הפוך, ואני מניח שמי שעוקב אחרי הפרופיל שלי יסכים עם זה. אני מסתכל על פרופיל האינסטגרם והפייסבוק שלי, ופעם זה לא היה ככה. בתחילת שנות ה-20, כשרק התחילה מהפכת הרשתות החברתיות, ממש פרסמתי שם דברים אותנטיים ואישיים, שהיום אני כבר לא מפרסם. ואם אני מפרסם את זה כחלק מתוכן ומידע מקצועי, שנועד לתת ערך מקצועי לקהל היעד שלי. והסיבה היא שהפסקתי לעבור או להעביר או להשתמש ברשתות החברתיות ככלי שיתופי עבור איזשהו מיקוד שליטה חיצוני שלי ורצון לקבל ולידציה. ברור שאני נהנה מלייקים וברור שאני נהנה מהתגובות וכדומה, אבל מבחינתי זה לא המרכז. מבחינתי זה כלי שיווקי מקצועי. ואני מסתכל על הפרופיל שלי, אם תיכנסו לאינסטגרם או לפייסבוק שלי, תראו בעיקר פוסטים על חברה שגייסה והקרן שלנו ואירוע שעשינו ופודקאסט שהעלינו וכדומה, והתכנים האלה עוסקים או במיילסטון והישגים שקשורים למקצועי, או בתכנים מקצועיים שהקלטתי, שערכתי או שכתבתי. אין שם הרבה מידע על החיים האישיים, על המשפחה, על ההיסטוריה, על הרקע הנפשי, לא רקע נפשי קליני, אבל כאילו מה שנקרא, על נפחי נפשי ומצבי רוחי, ואני לא מעלה כמו, שוב, לא ראיתי את הפרופיל שלך, אז אני מתנצל אם את עושה כזה דבר, כן, זה לא, אין בעיה עם זה. קמתי בבוקר ואני נורא שמח או נורא מבואס וכו', זה בקושי עולה, אם בכלל, כי אני מטפל בעצמי ומשתף את הסביבה הקרובה שלי, וגם מצאתי את הסביבה הטיפולית שלי, שגם על זה אני אוהב מאוד להתייחס ולדבר ולהפיץ את הבשורה על זה, ומבחינתי הכלים האלה הם כלים מקצועיים, כלים לנטוורקינג, ואני משתמש בזה באופן קונסיסטנטי, בשביל זה גם הקביעות פה מאוד חשובה. לא רק לייצר תכנים ולייצר תכנים טובים שאתה מתחבר אליהם, אלא גם לעשות את זה באופן עקבי, כדי לייצר לעצמך את הקהל, את השבט שהוא שלך, שיודע מה הוא מקבל ממך. ומי שרוצה להכיר את גיא אישית, אז מה שנקרא פס מוגבל, אני לא אומר את זה בסרקזם, ויש לי כמה חברים טובים, ויש תמיד מקום לחברים חדשים, אבל זה לא מבחינתי המקום ברשת החברתית. אז אני רגע מגיעה לשורה התחתונה, שאם אני מבינה אותה נכון ממך, כשאני מייצרת איזושהי אישות דיגיטלית, שצריכה לייצר לי הזדמנויות, או לפתוח לי דלתות עסקיות, הייתי, או לשיטתך, צריכים להיות לי שם תכנים בעלי ערך מוסף, מעולמות התוכן שמעניינים אותי, ואם אני יכולה לתקשר את העשייה שלי, בין שזה מביך אותי או מרים לי או זה משהו ש... אני חושב שאין בעיה עם זה. אני חושב שבמקרה שלך, אם אפשר להגיד, וכיף. הייתי אומר בפשטות, just own it. זה משהו שאת עושה. הוא נותן value לאנשים. את עושה אותו כנראה כי את התוכן הזה אחרי זה את מעבירה לקהל היעד שלך, ואת רוצה להגיע לקהל היעד הזה. אז אין בעיה להעלות את התכנים האלה פעם בשבוע או שבועיים או פעמיים ולהגיד, הנה קטע מהפודקאסט, או הנה משהו שלמדתי ממנו, ואם זה מעניין אתכם, בואו, כדאי שתמשיכו לעקוב אחרי הפרופיל הזה, כי there is more to come, וזה משרת אותך ומשרת בסוף את העסק שלך. having said all that, זה בסדר גמור, כן? את לא צריכה אותי כדי לתת לך את האישור הזה. זה בסדר גמור שיש אנשים שמשתמשים במדיה, בין אם הם אינפלואנסרים, זה כמובן, הם לדעתי כבר, את יודעת, אני לא מקנה באנשים שיש להם עשרות אלפי ומאות אלפי עוקבים, וצריכים לשתף לכאורה חלקים מהחיים האישיים שלהם, כדי להמשיך ולקבל פידבק, ויש מחקרים אמפיריים שמוכיחים שהאנשים האלה חיים
אני לא מתבייש להגיד את זה, מאוד מאוד אומללים, אני מדבר על אנשים שהם בקצה העליון. אני דווקא רוצה להסתכל על הצד השני, כי בעולמות הדיגיטליים של משפיענות... לשתף חברים שלך ובא לך, זה בסדר גמור. כשאני רגע... גם זה בסדר. אם אני רגע צוללת דווקא כאילו פתח סוגריים, אינפלואנסרס, אז האינפלואנסרס המצליחים ביותר, לא יודעת איך החיים האמיתיים שלהם באמת נראים אומללים או מאושרים, אבל הם מצליחים יותר אם הם נותנים לי הצצה לחיים שלהם, ומנגנים אצלי על יצר של מציצנות וחטטנות. כמה שיותר חשוף וטיפה אפילו פרובוקטיבי. מאשר שהם רק היו מתקשרים לי את העשייה שלהם. נכון, ואפילו קצת יותר פרובוקטיבי, ולא מעניין אותנו, אני אתן בכוונה דוגמה, לא מעניין אותנו, וזה לא משנה מה טוב, מה לא טוב, כל אחד יחליט לעצמו. יועץ ההשקעות שבא ומסביר לנו על מדדים ועל מניות, ועל מה ההבדל בין זה לבין איגרות חוב, ואיך נראה שוק ההון, ומה הסיכוי הסטטיסטי שלנו לנצח את השוק, ומדבר איתנו לעומק על הדברים, זה כבר עניין של מה שנקרא רידוד המסרים, זו תופעה שקורית, הרבה יותר מעניין אותנו לשמוע על יועץ השקעות, שנותן לנו טסלה בחינם. ואני מניח שכמעט כל מי שמאזין לפודקאסט הזה יודע על מי אני מדבר, בלי לדעת מה ביצועי ההשקעות של אותו בן אדם, או מה ההישגים שלו. אני לא אומר שהם אינם, אני לא מכיר אותו, את הבחור הזה. שמעתי עליו רק דרך הקמפיין של הטסלה, אבל אני אומר, זה המצב, וצריך להכיר בזה, ואני חושב שאפרופו מודעות למודעות, כמו שדיברנו בנושא של השקעות, על ערכים ועל מטה התנהלות וכו', אני חושב שאני צריך להפעיל את אותם הכלים גם לגביי, בסדר? ולהבין שגם הרבה פעמים המידע שמגיע אליי, או התוכן שמגיע אליי, זה לאו דווקא הדברים הכי valuable, אלא הדברים שהאלגוריתם מעלה ומציף. יש הזדמנויות שנפתחו לך מהזירה הדיגיטלית בלבד? היום קשה לספור... לישות הדיגיטלית שלך? כן, היום קשה לספור כמה, אבל כל פעם כשאנחנו מעלים פודקאסט או תוכן, יש לנו גם בלוג של פיוז'ן וניוזלטר ל10,000 איש, ויש מיטאפים שזה מבחינתי סוג של שרשור לדיגיטל, עשינו כמעט 400 אירועים ב5-6 שנים האחרונות, אירועים פיזיים, הרצאות וסדנאות ליזמים על טכנולוגיה, גיוס כסף ו-well-being, ובסוף אחרי זה אנשים פונים דרך הפלטפורמות הדיגיטליות. אז מגיעות מן הסתם הזדמנויות השקעה והצעות לפגישות קפה והצעות לשיתופי פעולה, ואנחנו תמיד פתוחים ואוהבים להסתכל, לרוב אנחנו גם עונים, אלא אם זה ממש מרגיש גנרי או ספם או לא קשור, ברור, מן הסתם. ומן הסתם שהרבה מהזדמנויות ההשקעה שלי מגיעים מאנשים שנחשפים למותג שלנו היום ברשת, שומעים עלינו, וכשיש להם חבר או חברה שהם יזם אותו יזם שרוצים להקים משהו, באים ופונים אלינו, כי הם כבר שמעו עלינו והם מחקירים, ואנחנו פעילים. אוקיי. זו הייתה המטרה מלכתחילה, כשהתחלנו לעבוד על זה לפני 6 שנים. כן. אז זה מוכיח את עצמו. זה מוכיח את עצמו, וזה יכול להיות מיטיגיישן, הרי בסוף מה זה ברנד? אנשים עסוקים מאוד, אני הייתי בלא מעט סדנאות ברנדינג, וזה בסדר להתעסק ולעשות סדנת עומק של מה הערכים של המותג שלי, ומה אני מייצג. מה ה-DNA שלו. ומה ה-DNA, ומה ה-one-liner, ומה הפסקה, ואיך ייראה בדיוק הלוגו, ומה הפלטה של הצבעים, והנה רפרנסים, זה כמו טסלה עם Airbnb, עם הסטר, אחלה, מגניב. ברנד בסוף, יש לו, אפשר להגיד עליו 2 דברים. אחד, זה לא כל זה, זה מה אנשים אומרים עליך כשאתה מחוץ לחדר. ואז יש פה שאלה, גם אתה צריך לשאול פה מי האנשים. כולם? לא, כנראה קהל היעד הספציפי שלך. ופה זה קשור באמת לאיך אתה משווק את עצמך באופן קונסיסטנטי, ובגלל זה אנחנו בפיוז'ן עושים גם פודקאסטים ומיטאפים ותכנים, כי אני רוצה שיגידו עליי מאחורי הקלעים שהבאתי value. שאנחנו באמת נותנים ערך. אני לא רוצה שיגידו, אנחנו האקסלרטור המוביל בישראל, זה one liner שאני משתמש בו, אני לא חושב שאף אחד אומר למישהו, אתה מכיר את גיא מפיוז'ן? הם האקסלרטור הכי טוב בישראל, ואם כן, אז בכלל ניצחתי, בסדר? אז זה 1. 2, ברנדינג בסוף נועד, מה הוא נועד לעשות? את בכלל יודעת. מה הוא נועד לעשות? מה הוא נועד? תענה לי כזה שאני לא זה. הוא נועד לקצר ולצמצם acquisition cost. של יוזרים, של הלקוח שלך. אם יש לכם, לכולנו יש לקוח שהוא קהל היעד שלנו. אגב, זה בסדר שתגידו, אני מתחזק פרופיל אינסטגרם, אני בכוונה אומר משהו קצת דושי, יש לי מישהו כזה פודקאסטר שאני מכיר שזה זה, יש לי פודקאסט, זה מביא לי את כל הבחורות. ציטוט. זה לא שלי, למען הסר ספק, ציטוט שלו. אחלה, אז זה קהל היעד שלך, זה מקצר לך acquisition cost, כלומר, מכירים את הברנד שלך, מכירים את הפרסונה, זה אמור, אם פעם כדי להשיג דייט עם מישהי, היית צריך לעשות X, היום אתה צריך לעשות Y. אני בכוונה מסתכל על זה כמו פאנל. עכשיו, זה השוואה רעה, כשהולכים על זה לעולם העסקי, זה השוואה הרבה יותר טובה ובריאה, ולי יש היום קהל יעד שהוא קהל יעד של משקיעים בסטארט-אפים וקהל יעד של יזמים. בסוף אני רוצה לקצר acquisition cost, אז אני רוצה שכשאני פונה ליזם, או יזם רוצה שוקל לקבל השקעה,
התהליך יתקצר, כי הוא כבר מכיר את הברנד. זה בסוף הסיפור, וצריך כל הזמן להזכיר את זה לעצמנו, כי הרבה פעמים אנחנו עושים פעולות, כמו פודקאסטים וניוזלטר ותכנים ופוסטים, ואנחנו בתוך איזה לופ אינרשן כזה, ולא עוצרים שנייה לעלות קומה למעלה, או אפילו 4 קומות למעלה, ולשאול, מה אנחנו רוצים שיגידו כשאנחנו לא בחדר? מה אנחנו רוצים שיקרה? מי קהל היעד? ומה כאילו שאנחנו רוצים לקצר עליו acquisition cost, ואז מתוך זה לעשות את האיך. חשוב מאוד. של הזירה הדיגיטלית יש חלק מאוד מאוד משמעותי בדבר הזה, בעידן הנוכחי. מאוד משמעותי. זה דרך, אנחנו שחקן היום קטן בשוק ההייטק, צריך להגיד את זה. אנחנו קרן קטנה של $20 מיליון, מנהלים סך הכל כמעט $30 מיליון, אמנם עשינו הרבה השקעות, אנחנו מאוד פעילים, ובאמת יש לנו, כמו שאמרת, ברנד בדיגיטל שהוא בכל מקום, אבל הצלחנו לעשות את זה באמצעות הדיגיטל. ולהילחם או להתחרות בקרנות ובשחקנים שנמצאים פה כבר עשרות שנים, ולייצר ברנד, לפחות בברנד אני אומר, שאנשים מדברים עליו ושומעים עליו, לא פחות מעל השחקנים הגדולים. מה אתה אומר לעצמך כשאתה קם בבוקר ליום גרוע? או אחרי משהו ממש מבאס שקרה לך? או עסקה שרצית לא יצא לפועל, או איזשהו משבר שאתה... ואתה אומר, בוא'נה, דיברת קצת, האמת המשפט האחרון שלך באותו פרק היה על הנושא של... אם אתם שואלים את עצמכם יותר מדי פעמים, מה המטרה שלי בחיים? אז, אבל כולנו מתעסקים, והעשייה היא מאוד מאוד אינטנסיבית. בוקר ואומרים, למה לא טוב לי? אז אולי זה זמן לעשות איזה פיבוט. אז אני לא חושבת, אז אני לא רוצה לשאול מה אני עושה כשאני מתעסקת יותר מדי עם השאלה הזאת. אני רוצה לדעת, כשאני חיה את החיים האלה, ומאוד מאוד בעצימות נורא גבוהה, עם המון הצלחות וכישלונות, אבל בסוף מהכישלונות האלה אני צריכה לקום. אז מה אני אומרת לעצמי כדי לעבור ליום הבא ולהצליח שוב? זה מדהים שאת שואלת את זה, כי אני היום בן 36, אני אומר את זה תמיד, אני לא באמת מנוסה וראיתי וחוויתי הכל, כי יש עוד, אני מקווה כמה עשרות שנות קריירה טובות לפניי, אבל כבר מה שנקרא, אני 12 שנה בעולם הקריירה האזרחי, כי לא למדתי ולא טיילתי, ולפני זה הייתי 6 שנים בצבא, אז ראיתי קצת. ומעבר לזה, חברים שלי ואני, כל מי שהיה איתי בתיכון או בחטיבה ובצבא וכו', אנחנו חבר'ה שמה שנקרא עוברים איזשהו מסלול וחלקו מקבילי וביחד, כי אנחנו עדיין שומרים על קשר. אז אני היום יכול לראות איך רצף של קבלת החלטות, מעשים ואמירות של חברים שלי שלפני 10 שנים או 20 שנה אמרתי, מה זה, איך הם חושבים ככה, או איך הם חיים ככה, איך הם פועלים ככה, היום אנחנו רואים את התוצאות. אותה אחת שתמיד הייתה מקבלת החלטות לא מטיבות במערכות יחסים, התחתנה והתגרשה עם ילד, ואותו אחד שבסופו של דבר תמיד נכנס ונשבע באיזושהי עבודה שהוא מקבל אותה בגלל מיקוד שליטה חיצוני, בגלל טייטל ובגלל מה צריך ובגלל איך שזה נראה, אבל הוא בעצם לא מרוצה והוא עצוב ורע לו, אז מוצאים אותו היום, זה לא משתנה, 14 שנה אחרי זה, 12 שנה אחרי זה, הוא עדיין לא מרוצה. והוא היום בעבודה שנחשבת מאוד, ועושה המון כסף, והוא התקדם מאוד כלפי חוץ, את תסתכלי עליו, אתה רוצה להביא אותו לפודקאסט הזה. והוא יושב איתי על בירה, כל פעם כשהוא בא לארץ, הוא גר בחול, הוא די לא מרוצה. ומה שאני מנסה להגיד זה שנכון, אנחנו צריכים כל בוקר לקום, ולשאול את עצמנו האם טוב לנו או לא טוב לנו, ואם התשובה, זה סטיב ג'ובס אמר לא גיא, ואם יותר מדי פעמים אנחנו מרגישים שלא טוב לנו, אולי כדאי לעשות שינוי פיבוטלי בחיים שלנו, אבל אולי, והצד השני של זה, זה גם לשים לב למהי מערכת קבלת החלטות שלנו, כמה היא מונעת ממיקוד שליטה חיצוני ומדוגמה, ממה אנשים יחשבו עלינו, וממה נראה לנו שנכון כלפי חוץ, לעומת מה טוב לנו. ואם נעשה את התהליך זיהוי הזה מוקדם, אז נקבל מראש החלטות שלאורך זמן, כעבור כמה שנים, כשכבר כולנו התקדמנו בעבודה ובנינו את החיים המשפחתיים שלנו, ואנחנו נשואים או לא נשואים עם ילדים או בלי ילדים, לא נמצא את עצמנו במקום שבו אנחנו נמצאים באיזשהו זרות מול המקום שבו אנחנו נמצאים. אני מרגישה שאנחנו חיים בעולם שהקי פקטור שלו הוא מוטיבציה, ואיזשהו דרייב פנימי. כן. אפרופו כל הפתיח שלנו, על יזמות, על סטארט-אפיסטים, כן. על עולמות הפרילנסרים, על אנשים, על ג'וניורים, כאילו, כן. איזושהי אש צריכה לבעור בתוכי, וכשאני מזהה אנשים שיש להם את הפקטור הזה, אבל ב-level נמוך יותר, אני רואה כמה הם מאותגרים, כאילו, לשרוד את היום-יום, את שוק העבודה וכו'. אני שואלת במקום הזה, כשאני צריכה לייצר מוטיבציה, בעולם שיש בו המון המון אתגרים, ואני חווה כישלונות, כיזמית, כסטארט-אפיסטית, כעצמאית,
וחובה אותם יום יום, צריכה לקום בבוקר ולהגיד, עדיין יש לי את הדרייב לעשות את זה. אז זה קשור הרבה, אז מנגנון שאני אוהב להשתמש בו זה מנגנון של דיבור פנימי, זה גם מנגנון שאני עובד עליו במסגרת התהליך והמסע האישי שלי, שזה בעצם לשים לב איך אנחנו מדברים לעצמנו. הרבה פעמים רובנו באמת כשאנחנו נמצאים, אני לא מדבר על מקרה שבו אנחנו קמים כל הזמן בבוקר ויש בעיה תשתיתית יותר, בין אם זה העבודה שלנו לא טובה לנו וצריך להחליף, או הגענו לרצף של החלטות שהוביל אותנו לזה שאנחנו היום פשוט אנשים שלא מרוצים מעצמנו ומהחיים שלנו תמיד. אפרופו נתתי פה את שתי הדוגמאות. אני חושב שאפשר בשינויים טקטיים קטנים לשים לב לאיך אנחנו מדברים לעצמנו. אני למשל, אפרופו האופן שבו גדלתי, יש לי קוד בסיסי במערכת ההפעלה, שהוא הפעלה של ראייה ביקורתית, כלפי סיטואציות, כלפי אנשים וכלפי עצמי, מן הסתם, כי זה הכל מתחיל מעצמך. ולמדתי ואני עודני לומד, לדבר על עצמי יותר טוב ויותר נחמד ויותר נעים, במובן של אם קרה משהו, אז לא לבוא ולהגיד איזה גרועה אני, איזה טיפשה, איך תמיד זה קורה לך שאת מאבדת את הלקוח הזה באג'נסי של הדיגיטל שלך, בסדר? אלא לבוא ולהגיד, לא נורא, איזה נהדר ששוב העסתי ופניתי לעוד לקוח, איזה נהדר שעשיתי את התהליך הזה. בוא נסתכל, איזה כיף שיש לי עוד 10 לקוחות שמחכים בפאנל, ואולי אני אסגור את אחד מהם. איזה יופי שיש לי עסק מצליח, שאני בונה בעצמי את הדרך שלי וכדומה וכדומה. יש המון דברים שאנחנו יכולים להגיד, האימונים הקטנים האלה נשמעים טיפשיים, אבל לאורך זמן זה נעשה לטבע שני, וזה ממש משנה את המיינדסט שלנו, את האופן שבו אנחנו מסתכלים על העולם. זה בא אצלך רק מבפנים, אני לפעמים יכולה להתקשר לחבר טוב שלי, ולספר לו משהו גרוע שקרה לי, ולהגיד לו, אני צריכה שתרים לי. אני צריכה שתגיד שאני מדהימה. זה לא חייב לבוא מבפנים. אם בהתחלה קשה לנו, אנחנו יכולים במקום לעשות את זה לעצמנו, לבקש שמישהו יעשה את זה עבורנו, זה בסדר גמור. זה נהדר לבוא ולייצר קבוצת תמיכה של אנשים או קולגות שהם חברים טובים, ואנחנו פונים ואומרים, הנה סיפור, אנחנו צריכים שתתמכו. אגב, זה יכול להיות בסיפור משברי, זה גם יכול להיות בהישג. נכון. סגרתי לקוח, אני רק רוצה שתרים איתי שמפניה. זה בסדר גמור, וחשוב מאוד בשביל זה להכיר את עצמנו, ולדעת איפה הנקודות שבירה האלה שלנו, ואיפה הנקודות C, איך נראית המערכת הפעלה שלנו סביבם, ולהקיף את עצמנו בסביבה הנכונה, שתטיב איתנו בסיטואציות האלה. אתה חושב שמיינדסט, אפרופו, כאילו אני מרגישה שבעולם של יזמות וסטארט-אפיסטים, הם יותר עומדים על הצוק בין מוטיבציה לחוסר מוטיבציה, כן. לעומת שכירים. כלומר, הנושא של מצבי רוח, נושא של הצלחה וכישלון, הוא לא סטטי, כמו בעולם של... כל יום אתה חווה עשרות כישלונות ועשרות הצלחות. אז השאלה שלי היא, האם בתור יזמית, יש לי סיכוי או פוטנציאל יותר גבוה להרגיש תחושת סיפוק, מאשר בתור מישהי שהיא... אני חושב שזה עניין פנימי, אני חושב שיש הרבה אנשים שהם שכירים או עצמאיים, והם לא מרוצים בכלל, וגם אם תחליפי להם את הפוזיציה התעסוקתית, הם יהיו לא מרוצים, כי יש משהו פנימי שמונע מהם להסתכל על הצד החיובי, או כי באמת הם קיבלו סט של בחירות שהוביל אותם לאן הם נמצאים בו היום, שבו הם מרגישים איזשהו ריחוק וזרות בכלל מהסופר פוזיציה שלהם בחיים. ויש אנשים שלא משנה איפה תשים אותם לכולנו, יש את החברים האלה שלא משנה מה קורה להם, הם לא מרוצים, או לא משנה מה קורה להם, והם מסתכלים על החיובי. וזה מראה לך שזה פחות קשור למצב סובייקטיבי, במה אני עובד, מה הטייטל שלי, כמה אני מרוויח. אני לא אומר שהדברים האלה בעולם המטריאליסטי לא חשובים. הם מאוד חשובים, הם משרתים המון דברים, תחושת ערך עצמי, תחושת הגשמה, כסף, אני לא איזה אנרכיסט שחושב שאנחנו לא צריכים כסף, בסדר? עדיף מה שנקרא להיות עשיר ובריא מאשר אני וחולה, זה ברור לכולנו, בסדר? אבל בסופו של דבר, הרבה מתחושת הרווחה וסביבות הרצון שלנו מהחיים, היא עוברת דרך עבודה פנימית, וחשוב מאוד להבין את זה ולרוץ בשני המסלולים האלה במקביל. ככה אני רואה את החיים. טוב, היה לי ממש כיף שבאת. תודה רבה. היה לי מאוד מעניין. אני מקווה שגם לך. היה לי לעונג. למדתי המון. גם אני נהניתי מאוד. סטודיו הכי יפה שהייתי בו. איזה כיף. וטוב, אני מקווה שיצא לנו לעשות את זה שוב. גם אני. תעבירי לי את החומרים, אני אשתף בישות הדיגיטלית שלי. סגור.